האם את מכשפה טובה או מכשפה רעה? מי אני? אני בכלל מכשפה. תשדותי, גל, מה את מקטע? אז זאת המכשפה. מי, תודה. לא, מוקרת שלי. אם כך, אני מעט מבולבלת. המאנשקינים הזעיקו אותי כיוון שמכשפה חדשה הפילה בית על המכשפה המרושעת של המזרח. והנה הבית, והנה את. וזה כל מה שנשאר מהמכשפה המרושעת של המזרח. לכן, המאנשקינים רוצים לדעת דבר אחד פשוט. האם את מכשפה טובה או מכשפה רעה? אבל כבר אמרתי לך, אינני מכשפה. מכשפות, מסכנות ומכוערות. ואני לא... מתי, אה? המאנשקינים הם צוחקים כיוון שאני מכשפה, שמי גלידה, ואני המכשפה מהצפון. סליחה, עוד מעלתך, אף פעם עוד שמעתי מכשפה טובה ויפה. רק מכשפות רעות הן מכוערות. המאנשקינים מאושרים כיוון ששחררת אותם מהמכשפה המרושעת של המזרח. אבל אנא אמרתך, מה עם המאנשקינים? הרי הם האנשים הקטנים שגרים כאן, ואת יקירתי הגיבורה הלאומית שלהם. אפשר לצאת עכשיו ולהודות לה. Oh!